הכי מבאס אותי זה לראות תיק פנסיוני של לקוח שמרוויח 20,000 שקל בחודש, ובגיל פרישה במקרה הטוב יקבל 6,000. עכשיו, בתור סוכן פנסיוני תמיד מסקרן אותי ואני שואל את אותו בחור שמגיע לה בגיל 60, תגיד, איך זה קרה? והתשובות שאני בדרך כלל מקבל זה, הביאו לי סוכן פנסיוני מהעבודה, ישבתי איתו כמה דקות, חתמתי שם על כל מיני מסמכים, אני לא ממש יודע על מה חתמתי. או, אתה יודע, לא היה לי זמן להתעסק בזה, הייתי כל כך טרוד בעבודה, בלימודים, בהקמת משפחה, נו, אתה יודע איך זה. ברצינות, ככה אתם מצפים שהקרן הפנסיה או הקרן ההשתלמות שלכם תתפוצץ בתשואות? האם ישבתם בצורה מסודרת ועשיתם השוואה מול כל חברות ביטוח ובתי השקעות, בין המסלול הכללי, מנייתי חול? אז מזכיר לי לקוחה שבאה לה בגיל 67 עם הדוח השנתי והראתה לי מה הקצבה החזויה שלה ואמרה לי, מה? זה מה שאני אמורה לקבל בגיל 67? 3,500 שקלים? איך זה יכול להיות? אני מרוויחה 9,000 שקלים בחודש. עכשיו תארו לכם אם הייתה עושה סדר בתיק הפנסיוני בגיל 30, כלומר היה לה 37 שנה לחסוך. בעלויות דמי ניהול, להיות בחברה שעושה תשואות גבוהות לאורך זמן, להיות בקרן פנסיה עם איזון אקטוארי נמוך, מדובר בחיסכון של כמה אלפי שקלים שמתורגם לקצבה גבוהה יותר. כי תכנון פנסיוני נכון, עושים ביום הראשון שאתה מוצא עבודה, ולא בגיל פרישה.